מידן, 4-6-9 בוקר טוב לכם. 4-6-9 בוקר טוב לכיוון חולון, מקרה דחוף. 88. 88 בוקר טוב, רגע במקום. מה נשמע? מהבהירה. אני בדרך אליכם, בבת 30. לא, אני נהג אמבולנס. רעיון בסיכון. אלון 430 לא יכתובת, בבקשה, בת ים, לא דחוף, 374 אלון. כן, סבבה, אז אני על כביש 20, אני עוד ממש כמה דקות אצלכם. ביי, להתראות.
66. Jo, wir rein.